אז הנה הבחור הגאון שקנה סלע, ועכשיו הוא גובה מכל אחד 18,000 פסוס, שזה $5, לטפס על הסלע שלו. יאללה, מתחילים. יש לנו כרטיס, שיהיה לנו בהצלחה, עושים כושר. הולה. מאוד תלול. הוא זה נוף מדהים. יש פה שלט שאומר שזה הנוף הכי יפה בעולם. האמת שצודקים, מדהים. ממשיכים לעלות. המדרגות האלה במקור היו מעץ, אבל החליפו אותם לבטון, כמובן שיחזיקו יותר מעמד. יואו, איזה יופי, מדהים. $125 תוך 700. מה שלא ברור עם כל הגאונות שלו, איך הוא לא עשה מעלית. חיסלת. יאללה, תעלי. תשמע, מנוי, כל פעם בקיקבוקסינג $25? $5 למדרגות האלה, לא נורא. $200. $200. $300. זה לא מתאים למי שיש לו פחד גבהים. יואו, איזה נוף מהמם. הגענו לאיזשהו עצירה. או, יש פה מישהי. מישהי מחכה פה. מייקי, אנחנו עוד לא בחצי הדרך, כמה? חצי הדרך, אני פה בדיוק ל-350. אוקיי, סבבה, עשינו חצי. קטן עלינו, שיעלו את זה ל-1400. איפה החצי? אתה חייב לי חצי נקניקייה. 350. יאללה, אנחנו בחצי. כל הכבוד לנו. יהי! תראו איזה גבר, אבא עם ילד. לא מספיק לו לבד. 400.
לכל מי שאומר, אה, בחדר כושר אני עושה 700 מדרגות. תדעו שפה, תסביר להם, מייקי, למה פה זה יותר קשה. כמובן שאתם עולים למעלה, האוויר משתנה ונהיה יותר כבד. קשה לנשום. אבל סך הכל, עם הצירות בדרך אפשר לעשות את זה. בהחלט. הנוף שווה את הכל. להתעורר בבוקר ולראות דבר כזה. תראו, זה... סירות. וואי, מדהים. מה, קונים פה חלק בסלע הזה? Airbnb על ההר. אה? מי שכבר עלה, שישאר למעלה. אתה ברקורד. רקורד כפול. ברקורד כפול. רקורד על הרקורד על הרקורד. כן. אז תגיד משהו, מיסטר לוסטיג. שלום לכולם, פורום נדל"ן ארצות הברית ברקורד של הרקורד של הרקורד. יאללה, בוא נמשיך. תפסיק לעצור עם הרקורד שלך. תעשה לי תמונות יפות, אז אני אעצור. יאללה, מפונק. בוא, יאללה, רוץ, רוץ. תן גז. 450. הלו. כמו סטאס? סופר הירו. יס, סר. יאללה, לרוץ. 475. אל קאסה דה פבלו אסקובר. אחר כך מי שעושה הולך לבריכה, אתה רואה שם? הולכים לבריכה. כמה שזה גבוה, תסתכל שם בכל העשן הזה שאתה רואה אותו. כן, עננים? אני לא יודע אם זה עננים או שזה הפולושן של העיר. לא בטוח בזה. לא, זה לא פולושן. עננים. זה הנוף הכי מדהים שראיתם בחיים שלכם. תראו, אי ועוד אי ועוד אי. פשוט מדהים. זה ריביירה. הריביירה של הסלע. זה עשר, כל עשר מדרגות זה קומה. אוקיי. 16 מדרגות זה קומה. 16 מדרגות זה קומה? בישראל. פה זה פוט. אוקיי. כל עשר פיט זה קומה. אז כמה זה? 5? 700. נו. 50 פיט. אז כמה זה? 70 קומות? 50? 60 קומות? 65 קומות. 65 קומות. קטן עלינו, Empire State. 575 מתקרבים. תחשבו כמה עלה לו לעשות פה פליפ. כולה בטון. בלי שיפוצים. 600 מדרגות פה, אני עומד על ה-600. כמה עולה 600 מדרגות, מייקי? לעשות. קנית סלע? אני רוצה לחשב את ההכנסה הפסיבית שלו. הוא השקיע פעם אחת. 700 מדרגות. נו. עוד 100 מדרגות. אתה יודע מה? השקיע 100,000 דולר, עשה את המדרגות. תוך כמה זמן הוא יחזיר את זה? יש לכם חידה בבית. שש מאות חמישים. בקטנה, 70 קומות, בקטנה. העיקר שיש בירה. תראו מה הבן אדם בנה על סלע. איזה נוף. זה הפרס. אולי רבי פעם מאקו, למי שלא, זה פרס של פיקו. יאי מאקו.
טוב, בקרוב סרטון ההמשך של הירידה.